תשבור. אני? כן. אוי ואבוי. עם מנוע אחד. זגזג, לא יודע, תעשה משהו. כן, כן. הוא יורה עליו. אגב, רמת דוד, יש עשר בודד, פעמים קצר, שלושה ירוקים עשו ל-2-9. וואה, עבר אותי. מזל. אבל הוא יוריד אותי, מה אני יכול לעשות? תוסעים שם ממערב, אתם נוחבים על... אני לא יכול לראות עליו. או, מי פגע בו? אני. איזה יופי. מציל חיים. תוסעים שעכשיו בפיינל ממערב, נוחבים על 9. ויש עוד אחד. הוא התפוצץ מול העיניים שלי. עוד אחד, עוד אחד. אוקיי, יורד. מטוסים מערב על הרות. אלון, המנוס. פגעתי, אבל אני עדיין טס.